שלום, אני בית. שלום, אני בית. הדרך ישר, ישר. או הדרך ישרה, הדרך ישרה. דרך זכר או נקבה. מה עוד ישר? מה עוד ישר? אנשים. ישרים. טובים. אנשים ישרים. אנשים טובים. זה בית. והבית כסוס. הבית כסוס. הבית הזה כחלב. הבית הזה כחלב. והבית הזה כחבס. הבית הזה כחבס. הבית הזה כספר. הבית הזה כספר. כ ה כ כ יש לי כד קטון. יש לי כד קטון. אנוכי כאישה הקטנה. אברהם הלך כאיש מצרי. אברהם הלך כאיש מצרי. שלום, אני בית. אברהם אמר שלום כבית. אברהם אמר שלום כבית. אברהם, קום מעל הכיסא. לך שב על האדמה. אברהם עשה כאשר דיברתי. אברהם עשה כאשר דיברתי. קום. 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 אברהם לא עשה כאשר דיברתי. לא עשה כאשר דיברתי. אמר ויומר. עשה ויעס. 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 ויומר אלוהים לנוח. עשה לך תיבה. ויעס נח תיבה. נח עשה כאשר דיבר אלוהים. מלך
יהודה בירושלים. ומלך ישראל בשומרון. זכריהו היה מלך ישראל בשומרון. ויעש הרע בעיני יהוה. כאשר עשו אבותיו. ויעש הרע בעיני יהוה כאשר עשו אבותיו. זכריהו לא עשה הישר בעיני יהוה, לא עשה הטוב בעיני יהוה, כי אם הרע. אור. חושך. הספר באור. הספר באור. האישה בחושך. האישה בחושך. ילדה קטנה באור אש. ילדה קטנה באור אש. ויהי חושך בכל ארץ מצרים, לא ראו איש את אחיו. ולכל בני ישראל היה אור. ולכל בני ישראל היה אור. לילה. בוקר. בוקר. ערב. ערב. עיר על שפת הים. בבוקר. עיר על שפת הים בבוקר. ארץ מצרים. בערב. ארץ מצרים בערב. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום, אחד. ראשית. ראשית. קץ. קץ. ראשית. א' ב' ג' ד' א' ב' ז' ח' ט' י' כ' ל' מ' נ' ס' ע' ח' צ' ד' ק' ר' ש' כ'.
קץ. מה אלה? נערים הם. נערים. כמה נערים? כמה נערים? שבעה נערים. שבעה נערים. שלושה נערים על חמור. הנער. הראשון. הנער. השני. הנער. השלישי. שישה דגים. הדג הרביעי. הדג החמישי. שבעה חמורים. החמור השישי. החמור השביעי. לבן ויעקב. ויאמר יעקב אל לבן, תן לי את אשתי. ויהי בערב, ויקח לבן את לאביתו, ויבוא אליה יעקב. לבן לא נתן לו את רחל, כי אם את לאה. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. ויאמר יעקב אל לבן, מה זאת עשית לי? שלום.